יעקב אבינו נלחם בשרו של עשיו. מי זה היה שרו של עשיו? כל המפרשים אומרים שזה היה היצר הרע, שהוא השטן והוא מלאך המוות, כמו שהגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, והשם שלו זה שמאל, שמאל עם סמך. מסביר הכלי יקר מה השם שלו מסמל. השם שלו מסמא אל, כביכול חס ושלום הוא מסמא את העיניים שלנו מלראות את הקל יתברך, את השם יתברך, וזה התפקיד שלו, לסמות את עינינו מלראות את תפקידנו ולעשות את צונו יתברך, וככה הוא נלחם בנו. והצורה שהוא נלחם בנו, מסביר הכלי יקר, שבאמת יצר הרע נמשל לזבוב, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות, וזבוב הוא לא יכול להיכנס לבשר חי, לבשר שלם, הוא לא יכול להיכנס, אין לו כוח לעשות פתח בבשר שלם, אבל הוא מחפש איפה יש פצע קטן באדם, ושם הוא נכנס ומנסה להרחיב את אותו פצע, מנסה להרחיב את אותו פתח. ככה יצר הרע נלחם באדם. בהתחלה הוא רוצה לסמות את עינינו, הוא מביא לנו שוחד, שוחד שלפעמים הוא לא נראה דווקא איסור חמור, אלא יכול להיות משהו קל, אבל המשהו קל הזה זה הפצע הקטן שהיצר הרע שנמשל לזבוב רוצה לפתוח בך, ואחרי שהוא פותח בך את הפצע הקטן הזה, אז הוא נדבק שם ומנסה להרחיב את אותו פצע, וזה מה שמביא את האדם חס ושלום מעבירות קלות לעבירות חמורות. אז אנחנו צריכים להתגבר ולהילחם על אפילו לא לתת לו פתח, אפילו לא פצע קטן, לא חס ושלום לקחת שוחד כדי שלא יוכל לעבר את עינינו חס ושלום מלעשות את צונו יתברך.